שלום לנתיבות ישראל, דף י"ח, שורה 3. אבל מצב של בנליות בינונית. אנחנו מדברים על הלאומיות הישראלית, שהלאומיות שלנו היא לא כלאומיות של שאר המדינות. הרי אנחנו בתשע"ג, בוויכוחים הגדולים, תרע"ג, בוויכוחים הגדולים בקונגרס הציוני, איזה מדינה אנחנו רוצים, איזה לאומיות אנחנו רוצים, ככל העמים או לא ככל העמים, כולי עלמא לא פליגי, שצריך לחזור לארץ, לבנות את הארץ ולהקים לנו מדינה. זה הפירוש של המילה לאומיות, מדינה. לעלות לארץ, לבנות את הארץ, זה היה גם קודם. אבל מה יהיה האופי של המדינה הזאת? מה יהיה לה אופי בכלל? אולי לא יהיה לה אופי. כמו שמדינות אחרות אין להם אופי, אלא גרים אנשים יחד, מסתדרים. אז הוא אומר, לא נכון. מסביר בריחוד שהלאומיות שלנו היא לא כשאר עמים, אלא יש לנו שתי אפשרויות: או ממלכת כהנים וגוי קדוש, לאומיות אלוקית, כבוד השם בארץ, או גלות, חורבן ואפס. אם אנחנו חוטאים, זהו. אז זה מה שקורה. אבל, שורה שלישית, מצב של בנליות בינונית, של הסתפקות במועט קבוע. אין לנו ולא יכול להיות, ולא יכול להיות בשום אופן. כל הלאומיות האחרות, זה בנליות בינונית. כלומר, אנשים חיים יחד באותו שטח ומסתדרים ביניהם. אז לא צריך. זה יש מספיק. כאלה בעולם יש הרבה. עוד אחד. בשביל מה? רוצים לגור בשם מקום? תגור איפה שאתה רוצה לגור. בשביל זה לא צריך. כן, אבל עושים לנו פוגרום. תלך לאמריקה, לא יעשו לך פוגרומים. ואתה חושב שבארץ לא יעשו לך פוגרומים. ולא עשו פוגרומים. זה לא... בשביל זה לא צריך כל המאמץ, כל מסירות הנפש. מצב של בנליות בינונית, שהסתפקות במועט קבועה. הסתפקות במועט, טוב, נו, נגור פה ונסתדר בינינו. זה הסתפקות במועט קבועה. כלומר, זמנית, יכול להיות. כמו היום, שיש פה מצב חלוש, אבל זה זמני. אנחנו לא מבטרים. אנחנו אנחנו שואפים, ממלכת כהנים, גוי קדוש, זמני יכול להיות. זה נקרא, אצל רבינו הרב צבי יהודה, סבלנות בין הוויתור. יש ילד קטן, נורמה, בנליות. אבל בסדר, אבל הוא קטן, הוא יגדל, סבלנות. אבל להישאר כל החיים ילד, זה לא בא בחשבון. אין לנו מצב כזה, ולא יכול להיות בשום אופן. זה לא יכול להיות, זה לא יחזיק מעמד, זה יתפוצץ. כמו שכבר התפוצץ, פעמיים. ובבואנו לחלום על שיבת שבותנו, על גאולתנו וגאולת נפשנו, לעשות את מסילת חיינו הלאומית. לשם זה, לא בבטלנות והזיה חולנית של מטריאליות גסה מבלה עולם, לא בבנאליות לאומית אירופית, נמצא את הבסיס הממשי לחלומותינו ולפנינו אלה. עכשיו אנחנו באים לחלום. ושוב השם שיבת ציון אין כחולמים. 2000 שנה חלמנו, מה ממשיכים לחלום? וגם עכשיו החלום שלנו מתעצם. עוד לא מחר נקים מדינה. תרע"ג תש"ח. לא, זה לא כל כך הרבה. זה 35 שנה. אבל בינתיים זה עוד חלום. השאלה מה אנחנו חולמים. בבואי לחלום על שיבת שבותנו, ושוב השם שיבת ציון חולמים, על גאולתנו וגאולת נפשנו, על זה אנחנו חולמים. ולסול את מסילת חיינו הלאומית לשם זה. זאת אומרת, אנחנו חולמים, אבל לא סתם יושבים, שוכבים במידה וחולמים. חולמים ופועלים להגשמת החלום. סוללים מסילה. לא, אבל לא בבטלנות. מה, אתה בטלן? אתה סתם רוצה, זה פה, איזה מקלט בארץ ישראל. הזיה חולנית. לחשוב, מדינה, ככל המדינות, לאומיות כזאת, זה הזיה, זה חולני, זה לא נורמלי. של מטריאליות גסה מבלה עולם. מטריאליות הכוונה. לסדר תכלס בשטח. מטריאל. מטריאליזם היסטורי, זה נקרא. שלקבוע עובדות בשטח, אנחנו פה, וזהו. יש לנו מדינה פה, וזהו. זהו. זה הכל. בשביל זה גלות 2000 שנה. בשביל זה, זה התוכן של עם ישראל. זה הזיות. אתה לא נורמלי. מטריאליות גסה מבלה עולם. זה הורס את העולם, זה הורס אותנו, זה הורס את העולם. לא בשביל זה אנחנו קיימים, ולא בבנאליות לאומית אירופית. מדינות באירופה, בסדר, שיהיו בריאות, ולא... אין בזה שום בשורה, לא בזה. נמצא את הבסיס הממשי לחלומותינו ומפעלינו אלה. לפני זמן מה באו אנשים אמרו לי, אנחנו רוצים להקים מכללה לפקידות גבוהה. אמרתי, אני יודע. מי שמנהל את המדינה במשרדי הממשלה זו הפקידות. זה לא דווקא השר. הוא לא יכול לפטר כל הפקידות. ואין לנו אנשים בפקידות הגבוהה. ידוע. אז יש כבר מכללה כזאת שהקימו אנשי ימין. טוב, יפה מאוד. אז אנחנו רוצים להצטרף. כן, בסדר, יפה מאוד. אבל אסור שם שיהיה דתי. רק לאומי, יומני. אז זה לא הולך. אתם צריכים, אם אתם רוצים להקים, אתם צריכים לומר בפה מלא שם השם. אחרת אנחנו לא צריכים. אבל אם נגיד בפה מלא שם השם, אז יש אנשים לא יבואו, לא יתמוכו. לא מעניין אותי. אתה צריך לומר שם השם בפה מלא. ולהתעזר בסבלנות. אם לא, אז בשביל מה אתה מקים את זה? לא צריך להתבייש. הרב סיודה, הוא מתבייש להזכיר שם השם כדי לשכנע את האומה. הרב קוק מתבייש להזכיר שם השם? לא. אתה נותן שיעור, אז לא להזכיר שם השם. בוודאי. צריך להזכיר את שם השם, כמובן להסביר בצורה כזאת שאנשים יבינו, אבל מה, אתה מחביא את העיקר? זה הזיה חולנית. אז בשביל מה אנחנו פה? כי דווקא המרחביה, רחב, לא צער, קטן, בנאלי, והוד הרוממות של לאומיותנו העצמית המקורית, לאומיות ישראלית מיוחדת, מול לאומיות של קריאה בשם השם, לאומיות כלל עולמית, קוסמופוליטית, העצמית, מיוחד לנו, המקורית, מקורי, דוד, שלמה, שבהם יגלה שיתופנו האדיר עם כל האנושיות וכל ההוויה, של גודל רוחנו האלוקי הפנימי, כמו שאמרנו, שותפות כלל אנושית, כי אם אתה מקים לך בנאליות, אז זה לאומי, זה לא כלל אנושי, זה אגואיסטי, שיהיו בריאים, אבל לא בשביל זה אנחנו פה, אנחנו בשביל להביא ברכה ונברכו ברכה כל משפחות האדמה. ברכה לכל העולם של גודל רוחנו והאלוקי הפנימי מקורה ביסודה, דווקא הם יבססו לנו את כל אלה. מה זה כל אלה? לאומיות, מטריאליות, צבא, כלכלה, דווקא הם יכולים לנו את המעמד, את מעמד לאומיותנו המיוחדת. טוב, כבר הזכרנו, זה הוויכוח. לא נגמר היום. זה הממשלה הקודמת, זה מה שהם רצו. לאומיות בנאלית, מטריאלית. מדינת כל אזרחיה. זה גם מה שרוצה הבג"ץ. מדינת כל אזרחיה. אז בשביל זה אנחנו פה, בשביל זה כל מסירות הנפש, בשביל זה הולכים לצבא, בשביל זה החייל נהרג. נביא כל זה לא שפויים. הממשלה העכשווית יותר טוב. יש שתי מפלגות דתיות, לא שלוש מפלגות דתיות. ויש הליכוד. שהוא, נגיד, מסורתי. טוב, הוא לא דתי, יש שם דתיים, יש שם לא דתיים, אבל זה אין שם ריקנות כזה. טוב, יותר טוב. פסקה הבאה, מדינה יהודית. עוד פעם, נסביר. זה כל הנושא של המאמר הזה, על הפרק. זה כבר על הפרק יותר מ100 שנה, הנושא הזה. אבל הוא הכין מראש. וממילא מובן שכן הדבר, גם עניין הפוליטיקה שלנו, שהוא חלק מעניין הלאומיות בכלל. כלומר, יש הלאומיות, אידאל הלאומי שלנו, מדינה שלנו, ועכשיו פוליטיקה. כלומר, המילה פוליטיקה זה הנהגת העיר ביוונית. פוליס, עיר. פוליטיקה, עירוניות. אבל זה התרחב, לא רק העיר, אלא המדינה. איך לנהל, תכלס בשטח. חברי כנסת, אז עוד לא היו. שהוא חלק מעניין הלאומיות. פוליטיקה, במובן הרגיל, אין לנו במושג החיים. מה שכולם קוראים פוליטיקה, זה לא מעניין אותנו. תעשו מה שאתם רוצים. מה זה פוליטיקה במובן הרגיל? אמרו, חבר'ה חיים יחד, ונסתדר בינינו. ודאי צריך לחיות יחד ולהסתדר בינינו, אבל לא בזה מדובר. המדינה מאורגנת בתור חברת אחריות גדולה. זה ביטוי פעמיים, שלוש, בספר אורות. מה זה חברת אחריות? חברת ביטוח. יש חברת ביטוח גדולה. זה טוב חברת ביטוח. טוב מאוד. יש לך אוטו, הוא מתקלקל, יש ביטוח. הוא יפה מאוד. יש לך בית, הוא נשרף, יש לך ביטוח. יפה מאוד. אחרי זה אתה בבוץ. אמנם הלב כואב שכל חודש אתה משלם, אבל אם קורה למחר משהו, אתה מוגן. או ביטוח בריאות. נסעות ביטוח בריאות. דיברנו על זה. כן, כן, טוב מאוד. אם אתה חולה, אתה מוגן. ואם אני לא חולה, סתם הוצאתי כסף. אשריך. אשריך שבזבזת כסף ואתה לא חולה. חברת ביטוח. אז המדינה היא חברת ביטוח גדולה. כבישים, צבא, משטרה. אם אין מדינה, אז אין משטרה, אין צבא. באים שודדים, חומסים, גונבים, הורגים וכולו, אונסים. חברת ביטוח גדולה. אתה נותן למדינה, והמדינה נותנת לך. כמובן, אני מחפש חברת ביטוח הכי טובה, שאני משלם הכי מעט, והם נותנים לי הכי הרבה. אותו דבר. אני מחפש מדינה שאני משלם מיסים וחובות לאומיות הכי מעט, ולקבל הכי הרבה. נכון? נכון. לאומיות. חברת ביטוח גדולה. ככה זה כל המדינות. זה לא טוב. אני אמרתי זה לא טוב. זה טוב מאוד. אבל בשביל זה עם ישראל, בשביל חברת ביטוח, ודאי גם חברת ביטוח. אבל יש אידיאל אלוקי, כלל עולמי, לך לך מארצך ועשה אותך חברת ביטוח גדולה. לא, עזרך לגוי גדול, לצוג הרב, ונברכך, כל משפחות האדמה. חברת אחריות גדולה. עכשיו זה נקרא ביטוח, אז זה נקרא אחריות. עוד הדבר. לא הייתה מעולם אידיאלנו המדיני. זה היה אידיאל של שאול, של שופטים, שאול. דוד, שלמה, מה פתאום? ולא, זה לא היה, ולא ממשיותנו המדינית. זה לא היה. כשהייתה לנו המלאכה, היא לא הייתה חברת ביטוח גדולה, וזה הכל. היה אידיאלים, רצון, ולתקן, ודאי שנכשלנו. נכשלנו, נמחקנו. לא עמדתם במשימה, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, כמו שהוזכר לפני כן. אם אנחנו לא עושים את זה, אז חורבן זמני, עד יבוך זעם, נעשה תשובה, תיגמר הגלות, אבל לא. זה, איך קוראים לזה? כן, מדינת כל אזרחיה. יש פה ערבים, נוצרים, מוסלמים, צ'רקסים, כל מיני, ויש אנחנו, ונסתדר בינינו, ואם לא מסתדרים, מה נעשה? ויש הבג"ץ. אתה צודק, אתה לא צודק, כן, לא. נסתדר בינינו. זה בשביל זה. בשביל זה קיים עם ישראל. כשם שתוכן חיינו האלוקי ממלא בנו את הלאומיות בכללה ואת כל מגמתנו החברתית, כך גם את הפוליטיקה הלאומית הכללית שלנו. יש תוכן חיינו האלוקי, גוי קדוש, עם השם. זה לא סותר כמובן את הצבא ואת הכלכלה ואת חברת הביטוח, לא סותר. ואת הצדקה לעניים, ודאי זה לא סותר. אבל צריך תוכן חיים אלוקי ממלא את הלאומיות בכלל. אלוקי, לאומי. זה תוכן של ספר אורות, הדבר הזה. אני לא יודע אם אז כבר נתפס, לא נתפס. אורות, במיוחד, מהלך האידאות. כמובן, תמיד אותה שאלה. מאיפה הרב סודה יגריל כל הדברים האלה? או הרב קוק יגריל? איפה זה כתוב בתורה? איפה כתוב בתורה? תוכן חיינו האלוקי ממלא בנו את הלאומיות בכללה. לשם יחוד קודשה בריחו ושכינתה. קודשה בריחו, זה התוכן האלוקי. ושכינתה, זה השכינה ששורה בעם ישראל. זה הלאומי, אבל זה במילים. מובנות. ואת כל מגמתנו החברתית. מה זה החברתי? איך אנחנו מסתדרים בינינו? אנחנו מסתדרים בינינו. לאור מהו המחקן? לאור תוכן חיינו אלוקי. איפה כתוב איך מסתדרים בינינו? חוקים. יש חוקים. אבל מה עם החוקים שלנו? בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. פעם דיברנו על זה בעשור משפטים. עשור משפטי גויים, עשור הכרעות של גויים. אבל בלי שזה עניינים כספיים. אז מה? גם עניינים כספיים? לאור דבר השם. אלו המשפטים אשר תשים לפניהם. לא דבר השם. משה רבינו יושב לו כל היום ויבואו לדרוש את האלוהים. אתה חושב שיבואו לדרוש את האלוהים? מבקש משה רבינו שתתן שיעורים במערל? לא. ממונות. הוא שבר לי, הוא תיקן לי כמה לשלם, כן, לא, כן, לא. וזה אומר לו, יתרו, נבול תיבול, אתה לא יכול, זה העם הזה השלם, נכון, זה צודק, זה צודק. אבל הוא לא אומר לו, באמת, ביטול תורה, זה לא תורה, שיסתדרו, לא, זה תורה. לאור דבר השם, החברתיות בכלכלה. לאור דבר השם, המדינה והצבא. זה מה שאנחנו רוצים. כך גם את הפוליטיקה הלאומית הכללית שלנו, לנהל כל העניינים שלנו. אז יש החרדים ויש הציונים. הציונים אמרו לא, זה מדינה, בלי דבר השם. מה זה קשור דבר השם? מדינה. והחרדים אומרים, ודאי דבר השם. אבל מה זה קשור למדינה? מדינה פולנית, ואנחנו יהודים במדינה פולנית, ודואגים שיהיה טוב ליהודים. מדינה ירדנית, לא יודע מה, וזה מה אכפת לנו איזה מדינה. האגודה רצו מדינה ירדנית פה. בתנאי, אנחנו נעזור לכם בירדנים. להקים מדינה בתנאי שתיתנו לנו ללמוד תורה בשקט. ללמוד תורה כמצוות. הוא מגיע עד הדיוטה התחתונה. סילוק או העניין האלוקי שבאנו מהתגלות בתוך פוליטיקתנו הלאומית, ריק, זה ממלכה ריקנית מתורה, והדיוטה התחתונה לא יכלה עוד, זו האחרונה לעמוד, ותיפול בנופלים. אז המדינה נפלה. זהו. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. הדיוטה התחתונה. לפעמים יש מצב עליון, שיר השירים אשר לשלמה ישקף עליון. ויש באמצע, כן, לא, לא, כן, טוב, נו, נחזיק, נגלגל, נסחוב, אבל כשזה יתרוקן לגמרי, אז בחורבן. החורבן לא בא בגלל, לא יודע מה, נבוכדנצר. אנחנו יכולים לנצח אותו. אלא החורבן בא בגלל שהמדינה הזאת התרוקנה, אז היא נפלה. עכשיו הקדוש ברוך הוא החליט, אחרי 2000 שנות גלות, שאנחנו מסוגלים לבנות מדינה אלוקית. פתח שערי ישראל, תנועה ציונית, אנחנו מסוגלים. היום אנחנו מסוגלים. לא ביום אחד, צריך זמן, אבל צריך להיות הפוליטיקה, צריך להיות המגמה. בגלל זה, הוא פתח את השערים. מה פתאום, אז הם מסוגלים, כולם חטאים, כולם פושעים, כולם חילונים. לא, זה לא כזה פשוט. ספר אורות. לא, זה הכל חילוני. לא נכון. במילים זה חילוני. בבפנים, בנשמה, בלב. זה לא חילוני. לעולם לא ייבטל מתוכנו הערך של ממלכת כהנים וגוי קדוש. אי אפשר למחוק את זה. זה לא יעזור, שאתם רוצים מדינה חילונית, לא, לא. אנחנו ממלכת כהנים וגוי קדוש. או שאנחנו ממלכת גוי קדוש, או שאנחנו נחרבים. אבל אחרי שאנחנו נחרבים ואנחנו נבנים מחדש, ממלכת כהנים וגוי קדוש. אם לא, יש מספיק עמים בעולם. ומתוך זה, כמובן, ישעיהו, אור לגויים. זה הלאומיות הכלל עולמית. אבל קודם כל, ממלכת כהנים וגוי קדוש. כרגע, זה לא הנושא שלנו במדינת ישראל, להיות אור לגויים. עזוב אור לגויים, עזוב. כרגע, ממלכת כהנים וגוי קדוש. אני רוצה לתקן את העולם, איך אני מתקן את עם ישראל. תירגע, תגמור כיתה י' אחר כך, נראה, איך אתה מתקן את עם ישראל. אבל כרגע, עזוב, התנסות, הוא רוצה לתקן. טוב, אנחנו מאוד מעריכים את הנוח, האידיאליסטי רוצה לתקן כל עם ישראל, אבל לדעתיים, תקן את עצמך, ברוך השם, תביא ברכה עם ישראל. שכבר רשם בנו, אז ממלכת כהנים גוי קדוש, וזה אפשרי. אולי זה סתם חלום בהקיץ. אולי פוליטיקה זה לכלוך במקרה לא טוב, אולי פוליטיקה זה חילוני, ריק, ארגוני, חברת האחריות גדולה במקרה הטוב. לא. כבר רשם בנו את רשמיו עמוקים במהלך ההיסטוריה הכללית שלנו. כבר היינו ממלכת כהנים גוי קדוש. בזמן דוד, ובמיוחד בזמן שלמה, בוודאי. ודאי היינו מלאכת כהנים וגוי קדוש. באה מלכת שבא, נגמר לה האוויר מן הפה, ראתה את המסילה שמחברת בין ארמון המלך לבית המקדש. זה מחובר, זה מקושר. בית המקדש הוא מקרין על איך שהתנהגים, מתנהגים, הוא מנהים את המדינה בארמון המלך. ראתה את זה? לא היה עוד אוויר בפיה. נגמר לאוויר מן הפה. צודק הקדוש ברוך הוא שבחר בכם. צודק, הנה, ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה לא... בין בנוגע לעולמנו הפנימי, פנימי, עם ישראל, בין ביחסנו לעולם החיצוני הגדול. אנחנו בפנים, אנחנו מלכת הקדוש, וגם כלפי חוץ, מקרינים לעולם כולו, מלכת הקדוש. ריבונו של עולם, בשביל זה הוא ברא את העולם. בשביל מה הוא ברא את העולם? סתם? שנאכל ונשתה? ונעלוז? לא. ברא את העולם כדי שיהיה וירא הארץ מכבודו. העולם הוא לא כזה. אז מה אתה מציע? כשהייתי ילד קטן, ראיתי סרט שנקרא The Green Pasturage. נאות דשא, לא יודע איך מתרגל. ירוק. Pasturage. מה? אחו. לא יודע. לא, זה Pasturage זה איפה שהצאן רואה. אז זה איך ילד קטן כושי רואה, מבין את התנ"ך. כמובן, כולם כושים. אברהם כושי, יצחק כושי, יעקב, שרה כושי, כולם כושים. וגם האל הוא כושי. האל מופיע בסרט. זה נוצרים, אז יש האל מופיע. הוא לבוש עם כובע צילינדר, מעיל ארוך, אליגנטי, של ג'נטלמן. הוא כושי, כולם כושים. זה מאוד ירגיז, כמובן, את הלבנים. מאלה שרואים אלוהים, זה רגיל. אבל כושי, אתיופי, זה לא יכול להיות. טוב. אז האלוהים, הוא למעלה, במרפסת. מסתכל על העולם, אומר למלאכים, מסביבו, העסק לא הולך. הוא לא הולך פה. לא, זה לא מה שרצינו. המלאך גבריאל לוקח את החצוצרה שלו, לתקוע סוף העולם. יש אמונה נוצרית כזאת. חורבן העולם, זה לא הולך, נו. נחריב את העולם. פאם. אומר, מהלך אחד יש רעיון. העולם זה לא הולך. נבחר עם אחד, נתמקד. תפסת מרובה לא תפסת, יהיה אחד, והוא נתמקד. אומר האל, רעיון טוב. איזה עם? הם לא יודעים. כי כולם בעייתים, אבל נתמקד באחד. תביאו מפה. קנדה, לא, קנען, זה ים. אבל זה לא טוב. למה? הוא במצרים. הוא בגלות. טוב, תוציא אותו ממצרים, תביא אותו לפה. זאת אומרת, אם אין סגולה ישראלית, זה באמת ככה. למה דווקא עם ישראל? דבר, נס... אבל יש סגולה ישראלית, מיוחדת, מזמן אברהם אבינו. אחרי למה הוא בחר בעם ישראל? סתם. זה רק מטבע, לא יודע, נפל. אז, אבל זה עובדה, זה מה שכתוב בתנ"ך. הנוצרים לא יכולים להכחיש, שהשם בחר לו עם אחד. ודרך העם הזה, הוא יתקן. אז יש, כמו שאמרתי, אחד מחזאי, אוונגרדיסט, כלומר, שהולך קדימה ושובר מוסכמות, שעשה מזה סרט, אוי ובוי, איזה ביקורת הוא כתב. אמרנו, האל הוא כושי, אברהם הוא כושי, איזה טובה זה. יש גבול, שהאל יש לו בן, ושהוא יש לו גוף, זה לא, אבל לא שחור, זה פשע עולמי. טוב, אז ריבונו של עולם, הוא לא מוותר, הוא לא רוצה עולם כמו שיש היום. העולם שיש היום זה לא הצלחה גדולה, זה לא הצלחה אלוקית גדולה. טוב, סבלנות. בהתחלה, כל המין האנושי. כך כותב הרמח"ל בספר דרך השם. אבל זה לא הולך כל המין האנושי. טוב, אז עם אחד. בסוף, יהיה כל המין האנושי. רואים הקטסטרופות פה. קין הבל ודור המבול ודור הפלגה, זה דבר לא הולך בו. אז זה לא עכשיו שהוא שינה דעתו, כמו שבסרט הנוצרי, Green Past Rage. זה טוב, נו, מה, זה נכשלנו, טוב, נו. הישיבה הזאת לא מוצלחת, ניקח קבוצה של כמה חבר'ה מובחרים, ונתמקד עליהם והם יצילו את זה. זה לא תקלה אלוקית. היא ידעה הכל מראש, שככה זה יהיה. אז למה מיד, לא מיד, עם ישראל? בסדר, צריך הכנה שהופיע עם ישראל. אז זה לא רק עם ישראל, הוא על הפנים. כל המין האנושי הוא על הפנים. יאמרו, בעלי הצמצום, אנשים עם תפיסה מצומצמת, קטנה, התיאוקרטיים, ובתקוות עתידותינו הלאומיות של כל דורותינו, כמו, אחר כך נסביר, כמו שלא יבטל מתוך האנושות כולה. יש תקווה של עתיד הלאומי, לא תקווה, היינו רוצים, לא, תקווה בטוחה של כל דורותינו, כמו שיבטל מתוך האנושיות כולה. מתוך האנושיות כולה זה לא יבטל, שיבטים עלי הארץ את השם, ומתוכנו זה יבטל. יאמרו בעלי הצמצום התיאוקרטים. זה מילה תיאוס, אל. קרטיה, שלטון. שלטון האל. דמוקרטיה, דמוס, עם. שלטון העם. אריסטוקרטיה, אריסטו, הטובים. אריסטוקרטיה. שלטון העשירים, שאחרציה זה נקרא. עוד מילה עם קרטיה. אז הם קוראים לזה תיאוקרטיה. אבל זה לא מדובר, זה מה שטוענים נגדנו בארץ. אתם רוצים שלטון תיאוקרטי, אתם שולחים מדינת הלכה, אתם רוצים שהדתיים ישתלטו על המדינה, ולא, לא, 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 לא. אז הם אומרים, אתם תיאוקרטים. אנחנו לא שלטון הדתיים. שלטון האל, כן. אבל לא שלטון הרבנים. פרשת שופטים. תורה, נבואה, כהונה ומלכות. 4 יסודות. תורה, ודאי תורה. נבואה, ודאי. נבואה זה הדרכה. תורנית, לפי המצב. ברית עם בבל? לא. ברית עם יצחק, כן, טוב. מלכות, יש מלך, הוא כהונה. כהונה, יראת שמיים, דתיות, התלהבות, תפילה, קדושה. 4 יסודות. תורה, נבואה. נכון? שכל, רגש, רצון, דמיון. הרבה כוחות. אז זה לא תיאוקרט, מה שהגויים קוראים תיאוקרטיה בשלילה. שלטון הדת. אתם רוצים פה שלטון הדת. יש גם ייסוד הרבנות הראשית במאמר הראייה. אז יש, הרב קוק מסביר מה זה רבנות ראשית, אחר כך יש הערות, באותיות קטנות. שאנשים, חילונים, קיצונים אומרים, אתם רוצים שלטון הדת על המדינה. עונה הרב קוק, לא. אנחנו רוצים שלטון הנבואה, הרוח האלוקית, העליונה, ההדרכה, ההכוונה. אז אתה יכול לקרוא לזה תיאוקרטיה, שלטון האל, ודאי, אלא מה? ביום ההוא, ישם אחד ושמו אחד. אבל המצומצמים, זה לא מה שהם קוראים קריאות קרא. זה שלטון הכנסייה, שלטון האפיפיור, שלטון הדתיים. לא, אנחנו נגד שלטון הדתי. ודאי, זה לא שלטון הדתיים, זה שלטון הקדוש. טוב, אנחנו מתקדמים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. י"ח מינוס 9. טוב. שווה. זה מה שיש היום. ויהיה עוד הרבה זמן. הוא עוזר. המזל שיש לנו מסילת ישרים. לתות את הדרך.